אני לא קרובה. יואה, תקשיבי, בדיוק שאלתי הבצק ממש, אמרתי להם, בצק ממש טעים, ואז הם אמרה בצק שמרים, ואז כאילו אין להם. איזה מתוקות אתן. יאללה, מוכנה? כן, תגידי, מה לתת להם? יאמין. אף אחד לא יכול להתלתת. אני קיבלתי יין. תסתכלי מה יש בתוך? לא, בורקה של בורקה. מי רוצה את זה? מה את הפיתה נהדרת? מהרבה שנים. נחתוך לכם קצת? אני בסדר, אני לא בא לי. איך את יודעת? לבד. אתה מפרוצה זה כבר? אני צריך את כל, למי שם שם. זה היה, זה היה. אני צריך את זה. אבא, אני אכלתי מלא. זה הראשון, לא אינשאר. בסדר, בסדר. בסדר. אני לא אוכל לקרן. אני פותחת מזה. למה אני פותחת? נו. עלה מה? תראה. אבל לא שמעתי את המשך של הבצק. זה פוק שלא ספחת. ראיתי שנופל משהו ולא יודעת. זה היה פוק שלא ספחת על זה.